שיבגם אז דלתנגם. אחת הבעיות שנתקלנו ויוצאות מתוך השטח זה ש-15-20 שניות זה זמן קצר מדי בכדי להזדקן שיקום הן מכיסאו, ודאי ממיטתו, ויוכל לגשת לחדר האטום. יש כבר עשרות זקנים שנמצאים בבתי חולים עקב כך שהם נפלו תוך כדי מרוצה. יש שניים שקיבלו מכה בראש ומאושפזים במחלקת טיפול נמרץ. המצב הזה אומר דרשני, אומר שאנחנו צריכים לעשות משהו. הרעיון שעולה, והוא רעיון טוב, הוא לתת לכל אותם אנשים כיסא גלגלים. ואז האישה, אפילו אדם עצמו, יכול להזיז את עצמו בצורה מהירה. וישנם כבר כאלה ששמעתי שישנים על הכיסא הגלגלים. וזה הפתרון. לא צריך להיות נכה בזמן הזה, כדי לשבת כיסא גלגלים ולהגיע באופן מיידי, ב-15 שניות, לתוך החדר האטום. ולכן, צריך לעשות מאמץ מיוחד, מאמץ חירום, להביא עוד אלפי כיסאות גלגלים, בין 2,000 ל-5,000 כיסאות גלגלים, כדי לתת מוצא, לתת את הפתרון לכל אותם זקנים או מוגבלים שצריכים להגיע לחדר האטום. אנחנו ממש מרגישים שהנה החבר'ה כולם מתגייסים. חברי הסניפים בדרום מגיעים מדי יום ביומו, וזה באמת נפלא ונהדר. הם נותנים לכל מי שצריך את מה שצריך. שלום לכולם וצהריים טובים. המלחמה, כמו שאתם יודעים, החלה לפני יומיים. אני יודע שכולכם כבר הייתם בשטח עם הסניפים, בדקתם את השטח. אני יוצא מפגישה עם אורי לופוליאנסק, מייסד יד שרה, שבא ובישר לי שהוא גייס $1,000,000 לצורך רכישת כיסאות גלגלים ובלוני חמצן. פנינו לאלעל, ואלעל נרתמה באופן מיידי ומוכנה להטיס טיסת חירום של ציוד רפואי ואותו נעביר לסניפי הדרום. אני מבקש לחזק את הידיים שלכם, מנהלי האגפים, מנהלי המחלקות. אתם עושים את זה כל השנה, מה שעובד בשגרה יעבוד בוודאי בחירום. לחזק את מנהלי הסניפים בשטח, את המתנדבים שנמצאים לילות כימים למען עם ישראל. בהצלחה רבה לכולנו. אנחנו עם יד על הדופק כל הזמן. גם הוספנו שעות לפעילות של המוקד, גם תגברנו מוקדנים. אנחנו דאגנו לתגבור באזור הדרום לנכוניות. אנחנו בקשר רציף עם פיקוד העורף כדי לדעת איזה, אם יש חסרים או צרכים מיוחדים. העברנו ציוד לסניפים בבית חולים ברזילאי ובבית חולים תל השומר. פתחנו סניפים מאלף עטף. אספנו מכל הסניפים שלנו למחסן המרכזי שלנו בבאר שבע בדרום. מחלקת אשפוז בית מעבירה מרותקי בית מקו האש החוצה. אנחנו כמובן נערכים לפניות רבות באזור. שלום גברת מיריה, מדברת שירין מהמוקד של יד שרה. מתקשרת לשאול מה שלומך והימים הם לא פשוטים האלה. איך את מגיעה למקלט? קשה לך? אז אולי אנחנו נביא לך, נארגן לך כיסא גלגלים או הליכון, שיהיה לך יותר קל ללכת. בסדר גמור. אז אנחנו נביא לך, יביאו לך את זה עד הבית. ארגנו יום כיף לילדים מיוחדים עם מוגבלויות קלות, יחד עם בני המשפחה שלהם. הם הגיעו כאן ליום כיף, ליום התפרקות, במשחקי המיוחדת של יד שרה, והגיע אומן שעשה להם פעילויות, והם יצאו מפה עם הרגשה אחרת. אין לנו שום כוונה לוותר על הנחישות שלנו. חטיבת גולני, קם קודקוד. עם ישראל כולו מאחורינו, צאו להתקפה, התקפה סוף. יותר מ-1,200 חיילים מאושפזים בבתי החולים אחרי שנפצעו בצוק איתן, מרביתם בינוני וקל, אבל לרבים מחכה דרך ארוכה גם אחרי שהסתיים המבצע,
במחלקת השיקום בתל השומר מושפזים עשרות פצועים שרק מתחילים את הדרך הקשה לחזור לחייהם הקודמים. הבן שלי נפצע במבצע צוק איתן. יד שרה ממש הצילו אותנו. דאגו לנו שתהיה לנו בבית מיטת בית חולים וכל הציוד המיוחד שהוא היה צריך. בגלל שיש כל כך הרבה פצועים, בכל הבתי חולים יש לנו כבר סניפים קיימים שאנחנו מספקים אונליין לחיילים. ברזילה היה לנו סניף, אז מה שעשינו, הבאנו לפה את הניידת הזאת, ואנחנו מספקים לחיילים את הציוד, מתאימים להם את הציוד. הכנו לחייל שקיבל איתנו כיסא גלגלים. כן. יש לו בעיה רצינית ברגל, יש לו מלא מסמרים שתקעו לו כדי לבסט את הרגל. כן. אז הכנו לו כרית מיוחדת שיוכל להניח את הרגל עם המסמרים, שלא יקב לו ושיהיה גבוה מספיק.